רוסי, זה איפה הכפתורים? מה? הכפתורים. לא, זה לא כפתורים, זאת מעלית חדשה, זה עובד על זיהוי קולי. זיהוי קולי? ואוסקים צידו? בסקוי. בסקוי? לא שוין. שלום, זוהי מעלית עם מערכת זיהוי קולי. אנא אמרו בקול את מספר הקומה אליה תרצו להגיע. צוולב. ככה זה עובד. צוולב. אנא חיזרו שנית על מספר הקומה. לא עובד, זה בגלל שאתה אומר פעמיים, זה צריך להגיד פעם אחת. צוולב. אנא חיזרו שנית. צוולב. המערכת לא זיהתה את מספר הקומה. לא עובד. צוולב. זיהוי קולי, אל סתם, זה שיחה לא ינס. צוולב. אנא אמרו בקול ברור את מספר הקומה אליה תרצו זה להגיע. לא עובד! צוולב. אנא חיזרו שנית. יוד בייס. 12. צוולב. אם ברצונכם לצאת מהמעלית, אנא אמרו בקול רם וברור. יציאה. ארויס. אנא חיזרו שנית. ארויס. המעלית נתקעה. אנחנו נתקענו פה לעולמים. אולי קפיטל תהילים? קפיטל תהילים כן, יעזור נתקענו. שנצא מפה, קפיטל תהילים. נו. שיר המלויס. המייליוס. שיר המלויס. שימו בקוילי. חיזרו שנית. בקוילי. המערכת לא זיהתה את מספר הקומה. לא יעזור תהילים. ארויס. 12. ארויס 12. ארויס. צוולב. גוואלד, צוולב. יוד בייס. צוולב. 12. תודה. המעלית תעלה עכשיו לקומה 12. קיש קיה.